אנחנו נכנסים עכשיו לשדרות ירושלים, ואחרי מיליון שנה החליטו כאן לבנות את הרכבת הקלה. קודם שהנתיב מדרום, מצפון לדרום סגור. הנה, גם פה סגור. צריך לראות את זה. היו הרבה הפגנות בנושא, והנה כנראה מתחילים לבנות את הרכבת הקלה. לא יודע מה יקרה עם העצים. האם זו התמונה האחרונה, הסרט האחרון עם העצים? אין לי שום מושג, כי זה אמור להיות הרכבת באמצע. לא, היא למעלה. אני יודע שהיא למעלה. אבל בעצם אני לא בטוח בשום דבר. בכל מקרה, נקודת ציון חשובה. שונה, לא יודע מי טובה, אבל הנה... אנחנו לראות איפה אנחנו נמצאים. ברחוב סלמה. אנחנו ב-25 מלו ב-מאי 2019.